ועכשיו, כמו בכל שבועיים, כמו בעוד שבועיים, יגאל שילון, פספוסים. אני יודע שאין פספוסי פסח, אז אנחנו נצטרך להשתמש בפספוסים חמץ בשלב הזה, נכון? עד היום עסקנו פחות או יותר בתשדירי שירות, אולי ניגע היום בסרט פרסומת לקולנוע, צוות יותר גדול, פילים 35 מילימטר. אנחנו ניסינו לעשות סרט, אפרופו הפינה שלנו, על פספוסים. זאת אומרת, ניסינו לעשות סרט פרסומת לסדינים, שבו אנחנו בעצם לא מצליחים לעשות סרט. לראות כל הדברים שלא מצליחים טוב, ונכניס אותם לתוך הסרט, ועל ידי זה נפרסם בצורה כביכול שלילית. עכשיו, אנחנו תכננו כל מיני פיגועים וכל מיני דברים, ומה שמפתיע שהדברים האמיתיים שקרו לנו הם הרבה יותר מצחיקים ומשעשעים מהדברים שתכננו, כי המסקנה שקשה מאוד לביים פספוסים, מה שאמיתי זה אמיתי. אנחנו ניסינו לעשות כמה דברים. ניסינו להכניס, עשינו סצנה של היפיפייה נרדמת בתוך יער, מלא עשן, ערפילי, נראה כמו בחוץ לארץ, ושוכבת שם נסיכה, והנסיך מגיע לסוס הלבן, ובשלב מסוים הוא צריך להיכנס למיטה. אנחנו החלטנו להפיל לו את המיטה, להכשיל אותו. זה היה מאוד משעשע, אבל מה שיותר משעשע שלא הצלחנו להפיל את המיטה, מה קרה לצוות. הנסיכה הזו הייתה דוגמנית יפהפייה מדנמרק בשם ננה, נכנסת למיטה ומקבלת מכה איומה בראש, כמעט שוברת את המיטה. והסוס, הסוס הידוע שלנו ברגן, והסוס הידוע שהיה עם המראיינת, אם מישהו זוכר. גם פה היה לנו בעיה עם הסוס, היה לנו שחקן, דור צווייגנבוים, שהופיע בבלוז לחופש הגדול, בטח זוכרים אותו. הוא לא כל כך טוב ברכיבה על סוסים. הוא לא הצליח לעלות על הסוס, הסוס דהר לאן שהוא רצה, לאן שהסוס רצה. הסוס גם מסתבר אלרגי לעשן, הרי בכל מקום יש עשן. הסוס לא אוהב עשן, הסוס שבר פנס, דרך אגב פנס זה אלמנט שיופיע היום במשך התוכנית, הוא הסיפור שלנו היום. ובואו נראה מה קרה, דרך אגב בשלב מסוים החלפנו את הסוס באחד הסטטיסטים, באחד השחקנים בסרט. בואו נראה מה קרה לנו בסרט. בבקשה. ויקטור, אני רוצה פה, איפה שאתה... כן, אני רוצה אותו. אני רוצה את השישייה, או רביעייה, איפה שהטירה, שזה ישפריץ לי מכת רוב אליי. רגע, רגע, בוא נוריד את הפלסטיקים, אולי הרעש הזה מפריע לו. בשלב הזה ביקשנו משוקי מהצוות שישחק בתפקיד הסוס. ונאללה למיטה. פה בודו. פה בודו. פה בודו. כן? נילי, חלום. המיטה אמנם נפלה, דור וננה מאוד הופתעו וצחקו, אבל אנחנו בעצם אכלנו אותה. אנחנו, אם היינו צריכים הוכחה כמה קשה או בעצם אי אפשר לביים פספוסים, אנחנו קשרנו את המיטה עם כבל חזק מאוד, עמדנו את המיטה על איזה מתקן שזה ייפול, וברגע הקריטי, כשמשכנו את הכבל, תראו מה קרה. ואקשן!
נילי. חלום של פנימה. לנו יש פשלות, מה שיפה זה הפנס כאן. דרך אגב, מה יקרה אם עכשיו ייפול עליך פנס? אני מקווה שהוא ייפול עליך. שיפול על שני. אולי תרזה מזה קצת. כן. כן, סליחה. לא מרזים מפנסים. טוב. בכל אופן. בכל אופן, הקטע הבא הוא בכל עניין עם פנס. אני לא יודע אם אתה יודע, אבל הטלוויזיה הצרפתית עשתה סרט על 40 שנות ישראל. והמארח הצרפתי ז'אק שנסל ליווה עם התזמורת הפילהרמונית את מדינת ישראל. אז הסרט שדן שילון ביים. נכון. ובסרט הזה יש קטע שבו המראיין הצרפתי מראיין את זובין מטה ושלמה מינץ, ושם נופל פנס, וזה כמעט, זה שלב אחד לפני השיא שלנו בסרט היום, בתוכנית היום, והפנס שם נופל כמעט, ובואו נראה מה קרה שם. תגובות. How old were you when you came? 2 years old. Il avait 2 ans quand il est venu en Israël. Alors je vous envoie maintenant à votre place dans cette piscine du Sultan. Je vous envoie à votre place dans cette piscine du Sultan, sous les murailles de Jérusalem, le concerto pour violon de Beethoven, l'orchestre philharmonique d'Israël, et puis, the maestro. זובין מטה. שימו לב שגם זובין מטה וגם שלמה מינץ לא כך מתרגשים מפיגועים, אבל הצרפתים נבהל ביותר. זובין מטה. כן, פינאל. זובין מטה אומר, זה סיום טוב. אם נדבר על הפינאל שלנו הערב, נדמה לי שיש לנו פינת צלש, ראש עיריית מגדל העמק וחבר הכנסת שאול אמור. נפל עליו פנס ממש. הוא הכוכב של הקטע הבא שלנו. הוא הכוכב שלנו. אחד הכתבים מדהימים. כל הכבוד לו שהוא הגיע אלינו ונתן לנו לשדר את זה. אבל נזמין אותו, את שאול אמור, חבר הכנסת וראש עיריית מגדל העמק, בבקשה. בסדר. שלום לך, חבר הכנסת, מה לקרוא לך, ראש העיר או חבר הכנסת? עדיין ראש העיר עדיף בשלב זה. טוב, אתה יודע מה, בוא קודם כל נראה לו את האירוע הטראומטי בעברו. אתה ראית את זה דרך אגב אחרי הצילום? אני ראיתי את זה והייתי מאוד רוצה לראות את זה עוד פעם. אז בוא נספר ניסים לוי, הבמה הראיין אותו בתשדיר בחירות, אותך. והיו שם כמה פישולים קטנים, אבל באמת זה לא רלוונטי על מה שנראה עם הפנס. אני חושב שזה מלך הקטעים על הפנסים שראינו עד היום, בואו נראה בבקשה. והייתי אומר שהראשון הוגה הרעיון של התחדשות השכונות ואותו יהודי, אותו מנהיג דגול שגרם לכך שאותו, אותו ראש... שוב, המערך טוען שיש כאן התחדשות השכונות ויש כן, אני לא יודע למה הקהל מוחא לך כפיים, אולי הם לא מהליכוד. על האומץ. אני רואה שאתה מבסוט, גבי, אני רואה. לא, אני מבסוט שנשארת מזה בחיים, זה הכל בסדר, אבל זה נורא כאב, נכון? כאב מאוד. יגאל, זה פנס כבד? אני לא הייתי שם. לא, אתה מכיר את הסוג הזה? די כבד, אני חושב הבעיה זה לא המשקל, הבעיה זה שהוא לוהט. פשוט חם מאוד, וזה יכול לחתוך כמו סכין. אז מאז אתה הולך ככה ואתה... לא, אני הולך בסדר, אני רק מקווה שאתה לא מתכנן לי עוד איזה פנס היה. פנס לא, אבל יש לי משכם משהו לסיום, אני חושב. שאול אמור, אני רוצה לשאול אותך, אתה בטוח שאתה ראש עיר בארץ או ברוסיה? כי משהו לא בסדר אצלכם בעיר. 92% מהתושבים בחרו בך, אין אצלכם מפלגות. מה העניין? איך אתה מפחיד אותם שם? אני חושב שהציבור מספיק חכם כדי להצביע בצורה נכונה. אני נבחרתי קדנציה שלישית, שהמערך הגיע למסקנה שאני יכול להיות מועמד מוסכם של שתי המפלגות,
גם של הליכוד וגם של המערך, כאשר הדתיים בבחירה אישית לראש עיר מצביעים גם שאול המור. שאול המור, אתה עורך בפינת הפספוסים של יגאל, ואני רוצה לשאול אותך אם יש פספוסים בפוליטיקה או גם בשלטון המקומי בתפקידך כראש עיר, בטח קראו לך דברים חוץ מהפנס האומלל הזה שנפל עליך. לא קראו לי פספוסים כל כך כראש עיר, אבל קטעים שקרובים לזה, כן. שלמשל ראש עיר לדעתי טוב צריך לחיות את העיר, את התושבים. כשאני בא מהכנסת אני צריך להרגיש שאני חוזר לעם, להיות אחד העם, ולהיות, לצאת בבוקר בשש עם עובדי השפע ולוות אותם, ללכת לכל חתונה, לכל אירוע, ושם גם היו כמה פספוסים. למשל, אם יש שלוש, ארבע חתונות בערב אחד, אני מתחיל את החתונה הראשונה בחיפה, השנייה, המנה הראשונה ביוקנעם, השלישית לפעמים ב-11 במגדל העמק, שכולם תושבי מגדל העמק, ולפעמים אני גם צריך לבוא את הזוג למיטת הכלולות. זאת אומרת, אני אתן לך להסבר אחר כך. או למשל, יום בהיר אחד, אני מגיע לאולם החתונות מגדל העמק, יש שם שני אולמות, בטעות, במקום להגיע לאולם שהוזמנתי אליו, לאותה משפחה שהוזמנתי אליה, אני מגיע לחתן המצווה של האבא שלו, היה יריב פוליטי גדול שלי, לא סבל אותי כל כך, רצה איזשהו משהו ממני, ואני נכנס ואני רואה אותו ממולי. אז נתת לילד את המתנה של החתן? לא הייתה לי מתנה, אמרתי לו מזל טוב, מזל טוב, כל הכבוד. אומר לי, באמת כל הכבוד לך, למרות ולמרות באת, כל הכבוד. אמר לו, תראה, אני בא גם בלי הזמנה. אני מניח שהאיש הזה בחר בי הפעם. אני מניח שאני חושב שרואה טלוויזיה ואומר, עכשיו אני קולט את העניין. והפספוס השני שהיה לי, לא הייתי אומר פספוס, זה למעשה היה לחברי כנסת, שישנו איזשהו סדרן בכנסת, שמאוד דומה לי. ופוגשים אותו חברי כנסת, שאול, מה נשמע, מה העניינים, מה נשמע מגדל העמק? אז הוא אומר תודה טוב. הוא אומר תודה טוב, פגש אותי בשבוע שעבר, אומר מה לעשות עם העניין, אמרתי לו, אתה יודע מה, היות ויש הרבה הדרויות של חברי כנסת, מדי פעם תמלא את מקומי ואני אמלא את מקומך. והבוקר ישבתי, הבוקר ישבתי בכניסה ובדקתי, דרך אגב, את בני בגין, אם יש לו אישור כניסה למזנון, היה בסדר גמור. יש לו. עברתי את הטסט. בעניין ההיעדרויות, מה אתה עושה בארץ? שמעתי ששליש מחברי הכנסת לא היו בשבוע שעבר פה. מה טוב לך כל כך פה? טוב לי בארץ, נשאר כאן בפגרה. אני רק רוצה להגיד שלגיטימי שחבר כנסת, אם הוא יוצא בשליחות ממלכתית, שיצא לחוץ לארץ. אבל אם הוא יוצא לחופשה פרטית, הוא צריך לצאת על חשבונו ויש לנקות מסחרו. ואז אני חושב, תהיה לנו כנסת אולי יותר טובה ויותר מקובלת על העם. שאול המור, תודה רבה לך. תודה רבה. לסיום, לסיום נקבל את ההצעה של יגאל ונחזור ונראה עוד פעם אחת את המכה שקיבלת ונוכל לסיים בצורה הולמת. כן. תודה רבה לכם. ערב טוב, שבת שלום, ולהתראות בעוד שבועיים. תודה רבה. אתה עם נעליים כאלה מיוחדות? מיוחדות, אני לא יודעת.